שלום, היום במדע בבית נלמד להכין הרגעה של קצף. שלום, היום במדע בבית נלמד להכין הרגעה של קצף. לצורך העניין נמצאת איתי כאן העוזרת הנאמנה והמדענית הצעירה שלי, חנה, והיא תעזור לי לעשות את הניסוי. אז מה שצריך בשביל הניסוי זה כמה דברים שיש בבית או בכל סופרמרקט, שתי כוסות, מים, חומץ, קצת סבון כלים ואבקת סודה לשתייה שאפשר לקנות בכל סופר. ואם רוצים תוספת, אפשר להוסיף צבע מאכל, זה לא חובה. אז בוא נתחיל בניסוי. חנה, קחי את האבקת סודה לשתייה ושימי שתי כפיות של סודה לשתייה בתוך המים. כפית. ועוד כפית. יופי. עכשיו, למלא את זה בחצי, את הכוס עד חצי במים. צבע מאחש כזה, צבע מאוד מאוד חזק, גם אם משתמשים בטיפות. זהו, עכשיו לערבב טוב. עוד, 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 עד שהסודה תימס, או כמעט לגמרי תימס. עכשיו, להוסיף כמה טיפות של, נגיד בערך כפית של סבון כלים, לא צריך למדוד, אפשר לשים ישירות. עוד עוד טיפה, אני אשים לך. זהו. ולערבב בעדינות היטב. לא לערבב יותר מדי שלא יצא קצף. עכשיו, לשלב האחרון, למלא כוס שנייה בשליש גובה חומץ. להרגה של הקצף שלנו, אפשר לתת ערבוב אחרון, ולשפוך בבת אחת. את הכוס של החומץ לכוס של הזה. 3, 4, ו... זהו, הרגעה של קצף. מה שקרה זה שברגע שהסודה לשתייה מגיב עם החומץ, הוא תוסס ויוצר גז פחמן דו-חמצני, ועכשיו, בגלל שהגז הזה נפלט בצורה רבה, ויש לנו גם סבון כלים שמקציף, אז הגז שנפלט מקציף את הסבון כלים, ויש לנו קצף יפה כזה.